انا غاش بوك فيه انا جويك ماما انا جويك דיברתי כבר עם אייזנברג, אמרתי לו אייז ניסיק תעזור לי וואו וואו וואו, הנה נחש פה, דודו איפה הוא? לא, אולי לא כן? יו ממש מורה אותו יובל, את מצלמת? ברור דודו, דודו איך קוראים לך הייתה מחברת החשמל? אמא! יופי אבין! יופי אבין! תעשו פה בטון למה? הוא יכול להיכנס לי גם בתוך הבית אני מבקש שעשו פה בטון אבי, אתה אגדי, אבי ולהחליף את הסמוכי שאני לא רואה גם את זה רגע, מה זה לצדים ככה? דקה, דקה, בואו אמא, אמא אתה רואה? גם אני חייב אתכם? אח שלו מת פה. עד שעונים, אנחנו בלחד. אחי, תחשוב, היית פותח את הארון, מה היה קורה? אנחנו בפחד עם ילדים. יואו. זה כן, אתה לקחת את זה, זה לא בפניקה. לא בפניקה צריך להיות. לא פיירו. אני לא מתרגש מזה.